בשמי ובשם כל דיירי מרטין בובר, אנחנו מודים מאוד מאוד לאחראי על רובע א', רמו ברגיג, ולעיריית אשדוד, שנענו לבקשתנו, ואכן באו היום והסירו את התמון שהיה מאוד מסריח, והחליפו את זה בפחים. לכל דייר פח חדש, ואנחנו נתחדש. אנחנו מודים. ותודה רבה למנהלת רובע א'. ולעיריית אשדוד. ולעיריית אשדוד. מודים להם. באמת. תודה רבה. כל הכבוד.